לסכם קצת את הנושא של סחורה בדבר האסור. התחלנו כבר ללמוד את הסעיף, סימן סימן סמודל לכסבור ארור, שלא לעשות סחורה בדבר האסור. זה קצת נושא חשוב לדעת, פה מדברים אדם קונה ומוכר. השאלה האמיתית היא אם אדם בסך הכל סוחר דברים בלי לגע בהם, או מתווך לתיווך, יש הרי כל מיני דברים של תיווך. השאלה היא גם זה בכלל אסור לעשות בהם סחורה. מה זה סחורה? סחורה זה לקנות ולמכור, וכיוון שזה אצלי בידיים, אני קונה, אבל רק אם אדם למשל סוכן, מציע לבתי מלון של גויים סחורה, הוא לא מספק להם דווקא אוכל כשר, הוא לא נוגע באוכל, הוא אפילו לא קונה את האוכל. הוא רק מתווך בדברים האלה, זה לא מספיק ברור לי את הדברים הללו. עכשיו, יש כאן כל מיני נקודות, אבל ברוך השם אנחנו ננסה לראות את הדברים האלה. השאלה האמיתית אצלי, קודם כל, כשאדם, מה זה נקרא סחורה? סחורה זה לקנות ולמכור, או כל דבר, למשל, זה ודאי מותר לכאורה להשכיר רכב לחברה שמוכרת, זו חברה גויית של אוכל, היא מוכרת כל מיני דברים לא כשרים, אבל אני אין לי עסק איתה, אני רק מזכיר את המכונית שלי או מזכיר את הבית שלי בשביל זה, זה ודאי להיות מותר, זה לא נקרא שאני עושה סחורה בזה, אני נהנה, זאת אומרת, דברים אסורים בהנאה זה משהו אחר, יין עסק לא. אבל פה זה לא יין עשר, אני מדבר גם השאלה בימינו אם יש בכלל דין יין עשר, כי היום הוא כבר לא עובדי עבודי זרה, אבל הנושא הזה של תיווך, זה נושא שלא מספיק ברור לי כאן. בהלכה לא כתוב מפורש מה הדין של תיווך. תיווך זאת אומרת, יש תלמיד משרדי תיווך, או סוכן שהולך מחנות לחנות, אומר לו, תראה, אתה צריך כך וכך ספרה, אני יכול לתת לך מחיר טוב. חברה מסוימת מחברת, אני סוכן של אותה חברה, תן לך, תגיד לי כמה אתה צריך, ואני תלפן לחברה, חברה שולחת לא משלם למוביל וזהו, אני אין לי שום קשר לזה. אם זה גם נקרא ספרה או לא. בפשטות נראה לי שזה לא ספרה, זה לא איסור ספרה. איסור ספרה זה ממש כפשוטו קונה ומוכר, או שהוא כמו שהולך לצוד חיות מאות, ואנחנו נראה את העניינים האלה בהמשך, כאן יש כל מיני הערות. אבל זו השאלה הראשונית שרציתי לשאול בסוגיה הזאת, שאין לי כאן החלטה עבורה, אבל כך נראה לי שזה לא בכלל בסחורה. סחורה זה לקנות ולמכור. אפילו שאדם קונה ומוכר בלי קניינים דאורייתא, הוא רק קונה לשמיט את הדברים האלה, ומבחינת הוא מוכר אותם הלאה. זה קורה היום בצורה של המסחר של ימינו, אתה לא צריך למשוך ולקנות, אלא אתה מתחייב לשלם את הדבר הזה, פה נקרא שלך על המכורה, ואתה מעביר את זה הלאה, מוכר את זה הלאה. זה גם נקרא לדעתי מכירה, לא צריך להיות שזה בעיניים שמגיע, אלא אם זה בבעלותי, כל מה שנקרא בבעלותי, אבל התיווך, מה שנאמרנו לדעתי זה נקרא, טוב, אני אראה עכשיו ככה. נחזור כאן ונדבר על הפרטים יש כאן. הזכרנו פה, בשיעור הקודם דיברנו, מותר לסחור בדם משום דקדוש למים. כן כתב לנדה יהודה, כאן נתן סופר. השואל משיב טוען, לא מיוחד למחל הדם שנפשו של אדם קסה בו. זה נכון, דם קשה עצמו. אבל היות והיום עושים נקניקיות מדם, האם זה, זאת אומרת, לפי זה יוצא שדבר שכרגע איננו ראוי למאכל, אלא הופכים אותו למאכל, אז יהיה מותר לכאורה, אז זה לא כזה פשוט. כל בשר חי, אדם היום לא אוכל אותו, וכזה נפשו של אדם קצר בו, אלא אחרי שהם משלים אותו, נהיה ראוי לאכילה. אז למה פה, מה שאפשר לעשות ממנו נקניק, זה לא נקרא שראוי לאכילה. לכן אני לא הבנתי את ההגדרה שלו, אני מבין יותר את הטענות של החתם סופר, אני יודע, אז הוא קש למים. עכשיו, פשוט מלמד לו איל, התיר לסחור
קיבה של נבלות עודפות, מה שעושים את זה לצורך מקדיק. למה? אומר, על פי מה שכתב בן אדם יודע שכיוון שזה מיובש ואין את זה, זה כבר לא אוכל, זה רק כמו פלסטיק. היום משתמשים במקום נקניקיות כאלה, אפילו 20 מנה את הרבנה, מסוד הרבנה הוא תעשורה. מותר למכור רנט, רנט זה תלוי, עושים את זה מקיבה של בעלי חיים. את הגבינות עושים מרנט, יש היום רנט צמחי, זה משתמשים בעבודות הקשרות עם רנט צמחי. אבל למכור, הוא רוצה להיות סוחר של רנט, רנט עושים מקיבה, זה אומר ככה. אם זה עדיין ראוי להכילה כמו שהוא, אז אסור. הוא אומר שיקנה את זה רק כשזה מתייבש, אז הוא יכול לעשות תקנה הזאת גם לנקניקים, זאת אומרת לקנות שהקניין יחול רק, וזה אני קצת קשה לי להבין, כי הוא אומר הקניין לא יחול, אבל סוף סוף אני הרגשתי שכמעט אמרתי סוכן שלא אין לו קשר לחסטורה שלו, אני מבין שזה מותר. ופה להגיד, אני כל הקניין יכול כשזה מותר, זה קצת יותר קשה להבין, אבל ככה פוסקים, שמותר לעשות מסחר כזה. כלומר, אני לא זוכה בחפץ, רק כשזה בעניין מותר. עכשיו ככה. אסור לעשות בו סחורה או לעבוד עליו. מתוך משכון, לקחת אותו כמשכון, אפילו לקנותו, להכילו לפועל, שיש לו פועל היהודי אסור. מותר אבל לתת כסף לפועל הגוי, ואומר לו, תקנה לך אוכל. אני לא אומר לו, איזה אוכל לקנות? הוא קונה לעצמו, הוא הולך למסעדה, המסעדה לא כשרה, מה שהוא הולך, הוא לא מחפש מסעדה כשרות, הוא ילך למסעדה שהוא רוצה. אני, זה מותר לי לעשות. אבל דבר שאני עומד לאכילה, כגון סוסים וחמורים, מותר לעשות בהם סחורה, וחלב גם כמותר בסחורה, שנאמר, הוא יעשה לכל מלאכה. חלב, אומר השח, רק חלב של בימת תורה, חלב של בימת מי אסור לעשות סחורה. הוא שואל איך אפשר לקחת חלב של חזיר, שעושים איזה סבון או נרות. אז הוא רוצה לטעון בגלל שזה כבר בדרך כלל, החלב הזה כולו ראוי לאכילה. הוא אומר בעיקר רק למלאכה. עכשיו ככה, אם יזדמן אדם באקראי דבר אסור, כגון, אדם ש... הלך עצות דייג בצד דגים, עלה מסודתו דק תמיד. אכן מי שקרה שהיה לו בימה, שחט אותה ונפסלה, יש לה שחיטה, והוא כעת נקרא נבלה או שמצא תרופה, אז מוכרים לגוי. מותר למוכרה, למה? כיוון שלא נתכוון לכך, וצריך למוכרו מיד, ולא ימתין עד שיש מנה אצלו. זאת אומרת, אם הוא מצא שהבימה שלו תרופה, ומבחינה הלכתית לא יוכל להשתמש ביהודי, אסור לתת לו להשמיד, ויכול למחרם גם לידי שליח, אף פעם כשהשליח ירביא הרבה, אבל לא שיקנה השם חלוטין, אם כן אבא זו סורה, זה מה שדיברנו קודם. זאת אומרת, פה כתוב מפורש לברה שסוכן יכול להיות אם הוא לא קנה את הדבר. עלה מצודתו, אומר על ידי ביהודה, מישהו אני רוצה להתפרנס, מצדת חיות ואופן קורא את האורות. עכשיו יש כאן שתי שאלות. שאלה ראשונה, אם מותר לאדם לצאת לצייד, צייד זה מסוכן, הוא נכנס למקומות חיות, יכול גם כן להיפגע מהחיות. על זה אומר, לא, צורך פרנסה מותר, כמו שכתוב, למה אתה צריך להקפיד לשלם את השכר הפועל בזמן? הוא עלה, למה? עלה בכבש, נתלה באילן, מסר עצמו למיטה כדי לתוס, או מכאן רואים שפעולה מסוכנת גם כן מותר. הרבה מאוד מקצועות יש בזה סיפור. אלה שמקנים דודי שם של הגבות, קרה כמה פעמים אסונות שנפלו, או כל מיני דברים, אדם עולה לדעה, פיגור לבנות, אז זה מותר. רואים מכאן שצורך עבודה זה מותר, זה בניין העולם. כך עולה בניין העולם, עובדים וגם כבר מסוכנים, אם לא יעבדו אז לא יכולו לבנות בניינים. כל בניין יכול ליפול עליו אבן או
משהו, יכול ליפול מהפיגום. זה מותר. אבל להראות, זאת אומרת, עצור, אז הוא אמר, מותר. עצור פרנסה. השאלה ככה, זאת אומרת, חיות ועופות, למכור את האורות, אז זהו, אני לא יודע, לא להבין את הסוף של האדם, יש כאן הרי שתי שאלות, יש כאן שאלה, הוא סוחר בדברים לא כשרים, אם אומרים לאכילה, אז אני לא מבין למה הוא לא הבין כאן, הוא מביא רק את החלק הזה שמצד הסיכון שבדבר, זה בכלל לא שייך לסוגיה שלנו, זה סוגיה אחרת, בגלל שהשמרתם עוד עיניו שותכם, אז התורה באמת התירה לצורך פרנסה לעבוד גם בדברים מסוכנים. אז זה אני לא יודע מה התשובה. לכאורה אסור לו. אם זה אוכל, הוא הורג בעלי חיים, משתמש באור של האלה לאור, זאת אומרת, רוצה להגיד ככה, אם רק את האור, למכור את האורות, אז זה אולי בגלל זה רוצה לומר שיהיה מותר, כי האור זה לא ראוי לאכילה, זה לא אוכל. אבות מישהו, גם יש לו כאן בשר, זאת אומרת, את הבשר הוא לא יאכל. זאת אומרת, כנראה זה התכוון להגיד ככה. היות הוא משתמש רק באור, ואת הבשר הוא זורק, אף עוד מישהו יכול למכור את הבשר, אז אם הוא יזרוק את הבשר ולא יעשה את המסחר, יהיה מותר, אף עוד שיפול בידיו בעלי חיים טמאים, אבל כיוון שהוא לא ישתמש בהם, הוא לא ימסחור אותם, רק את האור, והאור מותר, זה כנראה מתכוון להגיד הדודה ביהודה. הוא לא הבין את המסקנה, אבל אני חושב שזו המסקנה של אדם ביהודה. עכשיו שאלה מעניינת. אם מותר להחזיק בחנות למכור דברים אסורים ביחד דברים מותרים, כתב ערוך השולחן להתיר, זה דבר מאוד מעניין. למה? דכיוון דיקר העסק בחנות לדברים כשרים, אלא כדי להסביר רצון הקונים, הגויים שדורשים גם מאכל אסור, אם לא ישרת אותם בזה לא יבוא בחנות ויפסיד. כיוון שהוא משלם מס ואין לו הכנסה אלא אם כן ימכור גם את הדברים האלה, אם כן דומה לנזמנות. דרכי התשובה ישיג עליו, זה אני מבין יותר. וזה אני אחד, דווקא אם בא למחנות, קונה כל הדברים במקום אחד בבת אחת. אבל כשקונה דברים מותרים במקום אחד, דברים מה עשו במקום אחר, הדבר נזמנו. ולכן הביא משות יד יצחק שעושה. שות זקן אהרון בתיר. אז זה אומר ככה, אז הוא רוצה ליישב, חידוש מאוד מעניין אומר, שכאן, כיוון שהוא מוכרח כדי לא להפסיד, אהרון משלם מיסים, וגם מסחר חנות וכדומה. אם לא יהיה לו בחנותו דברים אסורים, הרי יפסיד. אם כן, הוא מביא לחנות דברים אסורים לא להרוויח, אלא לצאת מהפסד, זה חידוש גדול. זאת אומרת שכל מה שאסור הוא לא מעט, אם הוא עושה להרוויח, אבל אם הוא מביא מאכלות אסורות רק כדי לא להפסיד, אז יש צד להתיר. כן. מה ששארנו קודם, ואני אמרתי שלדעתי כן, אני רואה שאני אומר לדבר על זה מקורש. על ידי שליח. עיין דרכי תשובה שהביא מהרבה פוסקים אחרונים, ומותר להיות מתווך בדברים אסורים. פשוט בית שלמה כתב בתלמוד. אם הסיבה היא שלא יבוא לאכול ממנו, לא, אז השאלה תלוי לכאורה בשר חי, שלא אוכלים אותו. ברוך השוקן כתב שמותר תיווך. כי הוא לא קונה ולא מוכר. וכתב, וגם פרי הסדר אומר, מותר להיות משגיח במפעלים של... משגיח במפעל, לרשום כמה חזירים לחמו. אין לו שום קניין בהם ולא מתעסק, אלא משגיח ושומר. עכשיו, כן מותר לגבות בחובו דברים טמאים וימכר מיד, אסור להשותם כדי להסתכר בהם, אבל מותר להחזיק אותם כדי להפסיד מהקרן. פה הוא מדבר עם רי יושר, חיילים ששומרי תורה מצוות ומקבלים מזון לא כשר, מה הם עושים? וזה הם החליפו את זה על חלק כשר. מותרים למכור חלק השומן לתרופה מגיע לחלקם, למה? כיוון שזה מגיע להם בשכר העבודה, כאילו גובה חוב, זה לא נקרא סחורה. לפי זה יש לדון. המוסדות שמקבלים מזון מהממשלה, והמזון שמקבלים מהממשלה של הגויים, זה לא קשר. אם מותר להם למכור את זה,
אז הוא רוצה לטעון שזה נקרא כאילו גובי שכר ומותר להם לקבל את זה מהממשלה ולמכור את זה הלאה, כי זה מגיע להם לפי החוק, כי הם מלמדים. לעבוד במפעל, זה לא שלו, לעבוד במפעל ממש, עובדים שם בדגים טמאים או בנבלות וטרפות, מה עדיין? והדרגת שוב הביא מחלוקת. אבן אליעזר כתב שוב שאסור, וכמו שמרדכי רצה להתיר. הרשות עם המוישה, עם הראשון שרוצה להגיד ככה, אצל גוי מותר לאדם לעבוד, כי זה לא שלו, הוא רק עובד. אבל תלוי גם כן במה עובד, אם זה דבר שראוי לאכילה, אז יש פה מקום לאסור, בגלל השם יבוא לאכול. אני לא יודע אם פה לא מביא את ההבדל הגדול הזה, אם זה ראוי לאכילה, לא, אבל אם זה לא ראוי לאכילה, כל בתי חרושת שעושים שימורים, עד שזה לא בתוך הקופסה, זה לא ראוי לאכילה, כי זה לא מושל. אז בכלל זה אומר שאצל ישראל אסור בגלל שמציאה בדברי עבירה. דבר שאני סובר להם דרבנן, כגון גבינות של גוי, מותר לעשות להם סורה. עכשיו ככה, כתב בשו"ת עם היושב, מי שנדר מיין עשה נדר על דבר מסוים, בגלל שהרופאים אמרו לו שאסור לו לאכול, זה לא טוב לו, זה מזיק לבריאות. אם זה מזיק לבריאות, מותר לו לעשות בזה מסחר, להישאר סוחר יין. למה? כי לא חוששים שיוכל, כי אסור לו. זה צמח, צדיק שמותר, כי אנחנו סומכים על כך. אז כבר תורה פה, אף עוד משיין הזה, זאת אומרת, פה מדברים ביין כשר גם כן, אפילו לא ביין גם כשר, הוא שואל, כיוון שעליו זה אסור, אמנם זה אסור עליו מדורייתא, כי הוא עשה נדר, נגיד ככה שהנדר בצורה של שבוע עשה איזה, או נדר גמור, בצורה של נדר קונם, אז הוא רוצה לטעון, ולא חוששים שמא יכשל. משמע מכך שאחד הסיבות שאסור לעשות את המסחר, אף עוד משנבר בעצמו מותר, אם זה לא אסור באופן אישי בגלל השבועה שהוא עשה, יש מקום לאסור את זה. למה? ככה הוא לומד שזה איסור לסחור במחלות לא כשרים בגלל שמא יבוא לאכלו, כאילו תם המצווה בזה, אז ככה זהו. עכשיו, גמרנו פה את הנושא, והשם יעזור מחר, ונתחיל אולי הלכות ריבית.